טוב, רינה ציימה לאפר אותי, היא לא בדיוק כיפרה, קניתי זקן ב5 שקלים והיא עשתה ממנו יצירת אומנות, גם גבות, גם זקן, גם עוד הרבה דברים, גם פאה, ואנחנו בדרך לבית הספר של אורני. אני אכנס בתור מורה מחליף והולך להיות מעניין. שקט! ג'ורג', כשהמורה נכנסת אני מבקשת שקט. סליחה, עוף להירשם! טוב, עזוב, זה אני, אל תיפגע, חולה, אתה חולה עליי, אני חולה עליו. אני עשיתי חולה, הנה גם הבלונים, חברים. אני מרגיש שאני נשרף בפנים, ליל, חם לי, ועצוב. כן, לא, אל תיגע. לא צריך לגוע, רק לראותם בלבד. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה לך באמת. אתם כנבים אותי?